שבוע שעבר התחלנו ספר בראשית בסייעתא דשמיא, בסימן טוב ומזל טוב. זכינו לסיים את כל התורה כולה, רק על זה כל יהודי צריך לרקוד. רקדנו בשמחת תורה, אבל צריך מתוך הלב להיות שמח. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובדילנו לתארים ונתנו תורת אמת וחרנו לטעם תוכן. זכינו להיות יהודים בניו של מקום, ולא סתם יהודים, יהודים שמכירים את המלך, מכירים את האבא, מכירים את התורה שלו ומשתדלים ללמוד אותה. ותמיד צריך לעשות השתדלות יותר ויותר לחבק את המלך. לחבק את המלך, כך כותב בעל התניא, שמי שלומד תורה הרי זה כמחבק את המלך. אתם יודעים מה שזה? זה פילה פלאות, אתה מחבק בבורא יתברך. רבותיי, תבינו מה שזה. בואו נכניס את זה למוח שלנו, שמי שדבק בתורה, זוהר הקדוש. מן דקריב לאורייתא, קריב לקודשא בריחו. מי שקרוב לתורה, קרוב לשם. אדם שואל אותך, תגיד לי, איך אני יכול לדעת אם אני קרוב לשם? איך עושים טסט? אח שלי, טסט הכי פשוט. כמה אתה קרוב לתורה? ככה אתה קרוב לשם. כמה אתה קרוב ללימוד התורה? אתה קרוב לשם. רחוק מלימוד תורה? אח שלי, אתה רחוק מהשם. אתה רוצה להתקרב? תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה לטעות, יבוא ויטעות. רק תבוא. ויש לנו מתנה מהקדוש ברוך הוא. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, עזוב. עזוב מה היה. היה כיפור, מחקתי הכל, מתחילים דף חדש. עבר סוכות, עבר שמיני עצרת, נסגרנו את התורה עד לעיני כל ישראל, מתחילים מההתחלה. כל ישראל בשבילך יהודי עוצרים ומתחילים את התורה מההתחלה. מאלף בית. מתחילים בראשית, כמו תינוקות בגן. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים ולומר אלוהים יהיה. אוהו, השתבח שמו לעד, אין אור אלא תורה. נבין שאין עם ישראל ומה אלא בתורותיה, כמו שאומר רב סעדיה גאון. בתורותיה, שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. ולכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להצמד ולהידבק לדברי, כן? ודבק ליבנו במצוותיך. מייחד לבבנו לעבור ליראת שמך. ואז ממילא מה תוצאה תהיה? לא נבוש ולא נקלם לעולם ועד. אם אדם ידבק בתורה ובמצוות, אז לא יבוש. אבל אוי ואבוי רבותיי, אוי ואבוי, אוי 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 לאותו אדם שחלילה יהיה רחוק מהתורה. יהיה רחוק מהבורא, יהיה רחוק מהמצוות. שלא יצפה רבותיי לא לבוש ולא להיכנם לעולם ועד. כן, יש אנשים שמנסים לבלבל לך את המוח. ולומר לך, עזוב, מה אתה צריך ללמוד? תלמד מדעי, מדעי הרוח, מדעי חולי רוח, תלמד כל מיני, תהיה דתי, מה יהיה ממך? מה תהיה רב? רבותיי, לא לומדים תורה בשביל להיות רב. לומדים תורה בשביל להיות יהודי. מי שלא לומד תורה, רבותיי, חסר לו ביהדות. זה לא רב. מה זה קשור רב? אחד יגיד לך, אתה אוכל בשביל להיות פיל. אני אוכל בשביל לחיות. אני צריך לאכול בשביל להיות פיל, להיות גדול, לחיות. רבותיי, מי שלא לומד תורה הוא לא חי. הוא לא חי. רשעים מחייהם כרועים מתים. אדם מנותק מתורה, חס ושלום, בגדר רשע. זה נורא בעיות. אדם צריך להידבק בתורה, להידבק במצוות. תפילות, ברכות, שמירת שבת, קיום המצוות. זה לא איזה כללה חלילה, זו מתנה. קיבלת מתנה שקוראים לה תורה. מלאכי שרת רבו עם משה רבנו עליה. אתה עושה טובה? ואותך צריך לשדל, לשכנע? אתה שומע איזה שטויות של איזה טיפה שמבלבל לך את המוח? מה, אתה לומד תורה? מה, אתה נהיה לי דוס? איזה דוס? אני אהיה בן אדם. אני נהיה יהודי. מה, אתה אוכל? אתה רוצה להיות פיל? איזה פיל? אני רוצה להיות בן אדם, אני רוצה לחיות. רבותיי, מי שלא אוכל מת. מי שלא לומד תורה מת. בלי תורה זה מוות. וחיי עולם נטע בתוכנו. תהפוך, אם זה לא חיי עולם, אז מה זה? מוות! מה שייך בן אדם יהודי בלי ללמוד תורה? מה שייך? מה שייך? מתחילים מבראשית. אח שלי, כל עם ישראל איתך. אנחנו עושים ראשית, מתחילים מההתחלה. בוא תתחיל, עזוב מה היה. העבר עין. העבר איננו. העתיד עדיין. ההווה כערף עין, דאגה מניין. עזוב הכל. תתחילים מההתחלה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. בראשית,
ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הדבר הראשון שאתה צריך לדעת, שמי שברא את השמיים ואת הארץ, זה הבורא יתברך. ואיך הוא ברא את השמיים ואת הארץ? איך הוא ברא אותם? מה השתמש הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם עם בובקט, טרקטורים, קונגו, הוא הביא שופלים, מה הביא? מה הביא שם? איזה מכונות היה? שום מכונה. בעשרה מאמרות נברא העולם. בעשרה מאמרות נברא העולם. בראשית ברא אלוקים בשביל התורה שנקראת ראשית נברא כל העולם כולו. באיזה אותיות נברא העולם? נברא בעשרה מאמרות, אמירות. איזה מאמרות? בעשרה מאמרות בראשית זה גם כן מאמר. ויאמר אלוקים יהי אור זה מאמר. עשר מאמרות. עשרה מאמרות נברא העולם, וכל זה אותיות חף בית, אותיות התורה הקדושה. התורה שלנו רבותיי זה, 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 זה הסתכל קודשא בריחו באורייתא וברא עלמא. אומר הזוהר הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא לפי זה את העולם. התורה זה, זה המפה של העולם. המפה של העולם כולו זה התורה שלנו. כתוב שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה קודם שניתנה. הכל. הכל, אפילו נרות שבת היה מדליק אברהם אבינו. יש לי רובי תבשילין, רובי תחומין, הכל היה עושה אברהם אבינו. יש עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. שואלת אמרה, מה זה תורותיי? שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. איך? הרי תורה עדיין לא ניתנה. מאיפה ידע אברהם אבינו? הרי נטילת ידיים תיקן אותה שלמה המלך. ואיזן וחיקר. מה אומרת, מה זה ואיזן וחיקר? על שום אומר זה נאמר. איזן שעשה אוזניים לתורה. מה זה אוזניים לתורה? שיהיה בית אחיזה. הוא תיקן נטילת ידיים, הוא תיקן עירובי תבשילין. שלמה המלך. אז איך אברהם אבינו עכשיו, איפה שלמה ואיפה אתה? אחד הדברים הנפלאים שראיתי. אברהם אבינו, פשוט. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. נכון? לפי התורה הוא ברא את העולם. אברהם הסתכל על העולם וראה לפי העולם את התורה. אם עכשיו בן אדם מהנדס, ודרך מהנדסים בניין, כן? אז הוא הנדס את הבניין, והוא יכול להגיד לך מה יש בבניין. אבל יש מהנדס אחר שרואה את הבניין, ולפי המראה של הבניין הוא יכול להגיד לך מה היה ההנדוס בבניין. אברהם אבינו הסתכל על העולם והוא ראה לפי העולם את, את, את התוכנית שזה התורה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, התורה שלנו, הפוך בה והפוך בה לכל הבא. תלמד ותלמד ותהפוך מצד לצד ותלמד, תדע לך כל מה שיש בעולם. כל החוכמות שבעולם בתוך התורה הקדושה. הרמב״ם, רבנו משה בר מימון, ענק שבענקים, הנשר הגדול שעליו נאמר ממשה עד משה לא קם כמשה. אתם יודעים מה שזה? הרמב״ם אומר, למדתי חוכמות, כל מיני חוכמות, חוכמה כזו וחוכמה כזאת, ואת כולם לא עשיתי אלא לרקחות וטבחות לתורה הקדושה. כולם בדיחה ליד חוכמת התורה. הכל יש בתוך התורה שלנו. הכל. עשרה מאמרות נברא העולם. רבותיי צריכים לדעת, העולם לא נברא מפיצוצים, העולם לא נברא מכל מיני הסתברויות כאלה ואחרות, וכל מיני תזות וכל מיני מטורפים. העולם נברא בעשרה מאמרות של מי שאמר והיה העולם. עשר מאמרות. ומי שרוצה לראות את הבורא, מוזמן. אתם יודעים, הגמרא מספרת על רבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה היה חכם גדול, והמלך היה אוהב לבוא לשאול אותו שאלות. בא אליו המלך ואמר לו, תגיד לי, אני רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא, תראה לי אותו. מה, אתה אומר שיש אלוקים? תראה לי אותו. אבל אין בעיה, תבוא מחר בבוקר, אני אראה לך אותו. אה? כן, בטח. תבוא. הגיע מחר, אמר לו, תבוא ככה, אתה יודע, בשעה 12 כזה, 12 ורבע, תבוא. הגיע המלך, אמר לו, בבקשה, אתה רוצה לראות את השם הוקה? תראי עיניים למעלה. תראי עיניים למעלה, סגן. הראה לו את השמש, ואני אראה, זה יכול!
מותרים, תגיד, אתה רציני? זה אחד המשרתים הכי קטנים שלו, הכי קטנים, אתה לא יכול להסתכל עליו, אתה רוצה לראות אותו? אהבל. ברח. אתה אמר, אתה יודע, בחילה. לשמש אתה יכול להסתכל, אתה מת. שמש זה בדיחה. רבותיי, זה... אי אפשר לתאר את הגודל של השמש. והשמש, רבותיי, מי שיראה את מערכת השמשות, יש הרבה מערכות שמש. רבותיי, אתם רואים שהשמש שלנו היא כל כך ענקית, מראים לך, השמש שלנו זה זאת, הכי קטנה, והכי גדולה זה משהו כמו כדורסל. זאת אומרת, זה ליד זה. וזה הגלקסיות על גבי גלקסיות, וכל זה, רבותיי, אפילו אנחנו עדיין נמצאים פה, עוד לא עלית לעולמות רוחניים. גבוה מעל גבוה, אמר שומר, אדם יראה מלאך, ימות. הוא רוצה לראות את אלוקים. אתם מבינים? אז הוא אמר לו, בוא תראה, אתה שואל את אחד המשרתים שלו, תרים את העיניים. איי, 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 רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, כשאתה מתבונן, אתה מגיע לשם. אתה רוצה להגיע לאמונה, תתבונן. לא ידעו ולא יבינו, בחשיכה התהלכו. כן? לא ידעו ולא יבינו, בחשיכה התהלכו. זה נאמר על הרשעים. הם לא יודעים, לא מבינים, הולכים בחושך. ממציאים דמיונות. אדם בחושך מדמיין כל מיני דברים. הנה מפלצת, הנה... לא מפלצת, לא חייזרים, לא בלבולים. סתם, קשקושים, בלבולי מוח. הלו, פתח את העיניים שלך. התורה נקראת אור. למה התורה נקראת אור? כי כן יושבים בחושך. התורה מהירה את עיניו של האדם ומראה לו את האמת. שאנחנו, רבותיי, מתבוננים בתורה, מתבוננים במצוות, מתבוננים במציאות של השם, מגיעים לשם יתברך. מגיעים לשם יתברך. רק תתבונן בבריאה. לך תסתכל על הבריאה, על דבר הכי פעוט. אתם יודעים מה? קחו את המדע המתקדם שלנו היום בכל המדיה שאתם מכירים. יוצרים, אני יודע מה, איזה כל מיני תוכנות, ג'וקים קטנים שיחידו בתוכם איזה זיכרון. וואו, עשינו זיכרון לפניך בשחק. זה כזה קטן, ואתה יודע כמה מידע זה מכיל. רבותיי, כל המידע שלא תביא בעולם, לכל זיכרון שהם ימציאו, לעולם לא יהיה דבר כזה, רבותיי. עץ פרי, עושה פרי למינו, שזרו בו על הארץ. קדוש ברוך הוא גזר בבריאת העולם. כל פרי שיהיה, יש לו המשכיות. יש בפנים זרעים שממשיכים הלאה. אתם יודעים מה שזה? כמה זרעים יש בעגבנייה, בטפוס, במלפפון, באפרסק, במישמיש? אתם יודעים מה זה? ראיתם את הגרעין של המישמיש? זה בטון זה. איך הוא נפתח? שמים אותו באדמה, יש חיידקים מיוחדים, רבותיי, שבאים לאדמה, לדבר הזה, אוכלים את המעטפת, שזה הלחמה, יש לו הלחמה באמצע, וזה זה נפתח. ואז בפנים יש את הזרע עצמו, זה שומר עליו, שלא יתייבש. ואז הוא מתחיל לנבוד, ולצמוח, ונהיית חיית המתים. הגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק, אומרת, אנשים אומרים, חיית המתים, איזה מת, איך יקרו? אומרת הגמרא, בוא תסתכל. ומה החיטה שנקברת ערומה? איך שמים את החיטה? ערומה, בלי כל הגבעול. שמים אותה ככה. ויוצאת בכמה מלבושים, ראיתם איך היא גדלה? כך אומרת הגמרא, עתידים צדיקים, לעמוד במלבושיהם בתחיית המתים. השם מלביש אותה, הוא יוצא חביבי כבוקי חתן יוצא מחופתו. הלו, אתה יודע איזה דברים יש בבריאה? ובכל זרע יש, רבותיי, זיכרון, בפנים יש את כל מה שיש בעץ. כל התכונות שלו, הגובה שלו, הגודל שלו, הפירות שלו, הצורה של הפרי, הטעם של הפרי, הגודל של הפרי, מתי הפרי הזה חונט, מתי הוא בשל, הכל מדויק עד להפליא. אמר הרב שח, עליו השלום. זכותו יגן בכל ישראל. אמר מרן הרב שח, תראה, מישהו יודע למה כשהפרי הוא לא בשל, הוא בצבע ירוק, וכשהוא מתבשל, אז התפוז נהיה כתום, והשקולת נהיית. כשהוא בא, והפומלה מקבל את הצבע שלה, והמנגו נהיה צבע כתום או סגול. מה זה? למה? החוקרים חקרו, רבותיי, והצבע
של הפרי הוא צבע חיצון בלבד, תמיד מתחת לפרי, תראה, תמיד נשאר לבן. שימו לב, תמיד מתחת לתפוז יש את המעטה הלבן. מה זה? מה זה? למה? אומר הרב שח על אבא שלו, מאחר והפרי כשהוא ירוק הוא לא בשל. ומי שלא, מי שלא יודע, כדאי שידע, פרי ירוק רעל. יש רעל שנקרא סולניום. הרעל הזה נורא והיום, מי שאוכל פרי לא בשל, מה שקוראים לו היום בוסר, שזה שם מושאל, השם האמיתי בהלכה בוסר זה רק הענבים שלא התבשלו, זה רעל. עשה הקדוש ברוך הוא שאנשים לא ינזקו, עשה אותו בצבע ירוק שהוא יהיה לו הסוואה עם העלים שאתה לא תראה שיש פרי. כך אומר הרב שח. וברגע שהפרי ראוי לאכילה הוא בולט, העלים ירוקים והוא, אופה, תאכל אותי, אני פה! הוא צועק חיי שלוקים, יא אהבל. לא מדענים, יש אלוקים! יש בכל פרי את הזרע שלו להמשיך הלאה. מי עשה את זה, רבותיי? איך מזרע כזה קטן אתה רואה עצים? אתם יודעים איזה עצים יש בעולם? 30, 40, 50 מטר. אתה מסתכל עליו, נתפס לך הצבא. אתה עולה עם איזה כזה וזה לא נגמר. יש את הצעצי הסקוויה, אתם יודעים איזה גודל, איזה עוצמות. מטורף! מי עשה את כל זה? מי נתן מקור מחייה לכל אחד? עצי, הצבר למיניהם. כל הצברים שאתם מכירים. כל הקקטוסים למיניהם. קקטוסים, רבותיי, כולם מסוגלים לחיות במדבר שממה. ומלאים מים ברמות שאין דברים כאלה. מי שלא יודע, הגמלים, אוכלים את הקקטוס עם הקוצים. בוא'נה, לא נתקע לך בלשון? הג'ירפה אוכלת את הקקטוס עם הקוצים. ומי שיסחוט את הקקטוס הוא כולו מלא מים. מאיפה הבאת המים במדבר? נעל אבוק אתה. כל העצים מסתכלים, אומרים, תגיד מאיפה? הוא יודע מאיפה לקחת, יש לו עלים ספגניים, יש את הבח שמו לעד, פילי פלאות. בוא אני אשים אותך בקוטב הצפוני. כך בן אדם, שים אותו בקוטב הצפוני. 60-65 מעלות מתחת לאפס. רבותיי, אתם יודעים מה זה 65 מעלות מתחת לאפס? אתם חושבים שאתם יודעים. פה בקיץ, בחורף, מגיע 8-7 מעלות. בוא'נה, אני לא יכול. שמה זה... אין דבר כזה, גם בקיץ אין. אין דבר כזה. המרן הרב עובדיה סיפר שבאו אליו שוחטים לספר לו שהם שוחטים בשר, שוחטים בקר באורגוואי, בכל מיני חורים. אז הם סיפרו לו שבחוץ היה קור אימים. מה הם היו עושים? כדי להינצל מהקור, הוא אומר, והיו נכנסים למקפיא. למקפיא, כי בתוך המקפיא היה 15 מעלות, ובחוץ היה 30 מעלות, אז זה היה הרבה יותר חם. אני לא יודע מה שמים שם מקפיאים בכלל. הם פחדים שזה יקפה יותר מדי בחוץ, אז שמים שם. אתם שומעים? אמר הרב, תראה כמה מעלות יש שם. אמר, תראה כמה מעלות טובות למקום עלינו. אתם שומעים? 65 מעלות, 70 מעלות מינוס. רבותיי, אתם לא יכולים לקלוט מה זה. אתה עושה בן אדם ככה באף, אף לא אף. אתה עושה לו באוזן, אף לא האוזן. בן אדם יורק באוויר, איך שהוא לא הוציא את הרוק מהפה, זה כבר הפך לקרח. זה מטורף. מישהו יראה ממטרה, ראיתי את זה. יראה ממטרה, אתה רואה, היא עושה טה-טה-טה-טה, אתה רואה כל עפים קרח, טה-טה-טה-טה-טה. מטורף! רבותיי, דוב הקוטב הצפוני, שוכב על הגל, מתגלגל. תגיד לי, המבול, מה לא קר לך? לא. יש לו שכבה של סומן בעובי של 20 סנטימטר. בעולם ציפה אותו במעטה, והוא רבותיי נכנס למים קפואים, יוצא, מתנער וממשיך ללכת. הוא אוכל שומן, הוא יודע מה לאכול, מה הוא צריך לאכול, מה לא צריך לאכול. הוא לא הולך לרופאים, הוא לא מכיר אף אחד, והוא חי כמו דוב. בקור! קורמים! הוא מקבל את הגוון של צבע השלג. והחוקרים גילו שמתחת לשערות של הדוב הלבנות, שהדוב הלבן שאתם מכירים, נכון לבן? בקצה שלהם הם שחורות. למה? כדי שיקלטו את השמש כשקר, כשחם, ואז זה יספג לתוכו ואז זה עוזר לו בהמשך גם כן. מטורף. כל זה אל תשכחו רבותיי נעשה לבד. ביום בהיר פתאום היה פיצוץ ונוצרו דובים ועריות ופילים. אלו עפו לקוטב הצפוני אז שמו להם צמר יותר עבה, שמו להם שומן. כן, את המשרד לתעשייה והמסחר והאנרגיה דאג להם.
יש כאן בעל הבית שיצר פה יצירת מופת מטורפת. רבותיי, יתוש קטן שאתם רואים, יש לו כליות ויש לו כבד ויש לו מערכת של לב. אתם מסתכלים, אתם מבינים על מה אני מדבר, רבותיי, זה מטורף. אתה רואה, אתה ישן בלילה, פתאום אתה שומע מישהו, איזה מטוש מירז ליד האוזן לך, תן לישון, קטנצ'יק הזה ישגע אותך. הגמרא אומרת שיש אימת יתוש. יש שבעה אימות, אחד זה אימת מפגיע על ארי. ארי כמה שהוא זה, יש עוף קטן צורח לו באוזן, הארי מפחד ממנו. הפיל מפחד מהעכבר. כל בעל חיים גדול, יש מישהו קטן שמשבית אותו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כן, יש כאן בעל הבית. מי שרוצה להכחיש את הבעל הבית, מטרתו היא אחת. מה הבעיה שלך להאמין? רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. מה יותר קל להאמין? אם יש סטנדר להאמין שמישהו יצר אותו בבית חרושת, או מי מאמין יותר גדול? זה שמאמין, זה שאומר, שמע, ייצור את זה בבית חרושת, אחד אומר, לא, זה נהיה לבד. מי מאמין יותר גדול? זה שאומר שזה נהיה לבד. מי שאומר שהעולם נברא לבד, הוא יותר מאמין מהמאמין הכי גדול, הוא משוגע לגמרי. אני אומר, פשוט, אם יש יצירה, יש יוצר, יש בורא, נברא, יש בורא. מה זאת אומרת? אני לא מבין. מה, העולם נולד לבד? שמש מדויקת עד להפליא? מרחק מדויק בין השמש לבין כדור הארץ? המקום היחידי בו יתכנו חיים על פני כל הגלובוס? שום כוכב. רק פה. שולחים לך אנשים לירח, לחקור את הירח. ניל אסטרונג. טס לירח בשנת 1969. כל העולם מתרגש, עצור נשימה, הוא נחת, הם מתחבקים, מתנשקים, אדם על הירח, והוא צועק להם, צעד קטן על הירח, צעד גדול באנושות, קפיצה גדולה לאנושות, לא משנה. רבותיי, כמה כסף עלה המחקר הזה, אני שואל. מישהו מתארה לעצמו כמה זה עלה, כמה משאבים, כמה אנשים יצרו את כל העסק הזה, כמה למדו, כמה... רבותיי, זה מיליארדים על גבי מיליארדים. כמה עולה הדלק של החללית, ליצור את החללית, האסטרונאוט, הסיכון, כל הצוותות, רבותיי, כולם משווים עם טלוויזיות, עם מחשבים, ציוד ישן לפני 50 שנה, שנת 1969. זה מטורף! וכולם עוקבים באיזה דריכות. מה הם הולכים למצוא? ממצאים על הירח. אמרו לרב שרעבי, עליו השלום. הרב, שלחו מישהו לירח. אמרו להם, בשביל מה? מה יעשה שם? אמרו, לא, הלכו לחקור על הירח, יש חיים בירח, אין חיים בירח. אמר, חבל, היו שואלים אותי, לא חבל על הכסף שלהם? אני אגיד להם, אמר, זה כתוב בפתח אליהו. איפה כתוב בפתח אליהו? אמר, כתוב פתח אליהו, הנביא זכור לטוב, ואמר, ריבון העלמין, דן תוחד ולא בחושבן. אתה אחד ולא לפי החשבון. מה זה אחד ולא בחשבון? לפי החשבון, אחרי אחד יש שתיים, ולפני אחד יש אפס. אתה אחד, יחיד ומיוחד. אין לפניך ואין אחריך. זה הפשט, מי שלא יודע מה זה אחד ולא בחשבון. לפי החשבון, לפני אחד יש אפס, אחרי אחד יש שניים. אתה אחד, יחיד ומיוחד. אחד ולא לפי החשבון. לפי החשבון יש לפני ואחרי. לפניך לא נוצר אל ואחריו לא יהיה. אין! אין עוד מלבדו ואין בזולתו. הלאה. אנטו עילת העילות. וסיבת הסיבות. אנט, אילה אלכוהל, אילה אסתימה אלכוהל, צבין, לצ'ת, מחשבת, אמצע בכלל, אנט, דאפק, תסר, תיקונן, וכו', וכו', וכו'. אחר כך מה אומרת? מה אומר שם הפתח אליהו? תיקוני הזוהר. אומר ככה. ואפק, אומר שם, הוא בהרעה. הוא מדבר מה קורה בכל העולם, הוא אומר, הוא בהרעה. זה על הארץ, אילנין, ודשאין, ועסבין, וחיוון, ואופין, ונונין, ובעירין, ובני נשה. אילנין, אילנות, ודשאין, דשא. וחיוון, חיות, ואופין, ואופות, ונונין, דגים, ובני נשה, בני אדם. איפה זה? פה למטה, הוא בהרעה. הוא אומר, בפתח אליהו כתוב פרוש, רק על הארץ יש את הדברים האלה. סימן, שאלה, הרי אכן כלום. שמעתם? אתה מתפלל מנחה, לא צריך לטוס להרעה. פתח אליהו, אני זוכר לדוע, מה, ריבון הנדוחה, אין על הרעה, לא, שוגע לא חבר לכסף, כמה עבדת על חללית. תבוא לרב זקן בירושלים, אדוני, אל תעלה, אין שם כלום. עלו, הביאו חול. תבוא למחצב, אני אביא לך חול בחינם, מהמבול. נביא חול, אמר אבק. חבר'ה, אבק דליל, אני מזיז אותו בקצות אצבעותיי. יא מהמבול, שזה עלית עד למעלה. בוא לרב, יגיד לך איזה מדרוב.
תורת אמת נתן לנו, אחים יקרים, מתכון של העולם פה. לאיפה אני הולך לחפש? לראות בשדות זרים, לחקור. מה מסכת בכורות מספרת? איזה גוי אחד הלך? אמר, אני חייב לחקור. מה מספרת שם? הגמרא מביאה שם מסכת בכורות, דף ח'. כל בעל חיים, כמה זמן ההיריון שלו ומתי יולד. וכנגדו איזה עץ יש. כנגד כל בעל חיים יש לנו עץ. והגמרא אומרת שבהמה גסה יולדת לתשעה חודשים, בהמה דקה לשבעה, והגמרא אומרת בסוף. והנחש לשבע שנים, ולרשע זה לא מצאנו לו, לרשע זה הנחש, לא מצאנו לו חבר. אין עץ שדומה לו, עץ מוציא שבע שנים, אין. זה נחש לבד עם מח שמו, שמה בצד. לך, זה חוטא זה, לך. שבע שנים. כמה זמן הריון של נחש? שבע שנים. בדיוק, לפני שבוע. שבוע שעבר נראה לי, כן, שבוע שעבר. יש קיבוץ. כאן יש קיבוץ שנקרא בארות יצחק. בארות יצחק. אז הילדים שלי אמרו לי, אבא, יש שם פינת חי, בוא נלך. הגעתי לשם. היה שם איזה, יש שם כל מיני חיות, פתח את החדר, ובחדר הזה יש אולי 30 אקווריומים עם כל מיני סוגי נחשים. בעל המזל שלנו בדיוק אותו יום הוא הכיל אותם, נתן להם עכברים. עכשיו, העכברים שהוביל להם זה עכבר המעבדה, זה עכברים מתים. עכבר לא אוכל נחש, עכבר מת, הוא רוצה להרוג אותו. מה הוא עושה הבן אדם? הוא לוקח מלקחיים ארוכות, הוא עושה לנחש ככה. הוא רואה את העכבר זז, פאק, קופץ עליו, חונק אותו, הוא מחזיק אותו ככה, 10 דקות שימות, הוא מת מזמן, יא אבל. הוא לא עושה אותו. תן בן, זה כבר קרבו, זה כבר קיבל תעודת פטירה לפני שבועיים. היה במקפיא חודשיים, קיבל תעודת פטירה, והוא מחזיק אותו. תחנק, נו, תחנק. הוא חנוק מזמן. בקיצור, בלע אותו. הוא היה שם איזה... הוא אמר, אני לא מכיר, הוא אמר, זאת נחשה. אשתו של הנחש. אומר, היא לא אכלה כבר 150 יום. היא המליטה, היא שריצה, והמליטה, אני יודע מה הם מוציאים שם, לא יודע אם נחש, לא נראה לי, נראה לי שנחש מוציא ישר נחשים, לא נראה לי שיש לו ביצים. ורבותיי, פילי פלאות, 150 יום היא לא אכלה. אומר, תארו לעצמכם ארוחה אחרי 150 יום, זה... זה תענית הרעבה את זה, לא יודע מה היא עשתה שם. 150 יום. אז אותו אדם שם, שהוא עובד שם, הם דתיים, קיבוץ הזה, אז הוא אומר, אתם יודעים? הנחש, הרשע, הקדוש ברוך הוא קילל אותו. עפר תאכל כל ימי חייך. הגמרא שם אומרת, מה זה עפר תאכל כל ימי חייך? האם באמת הוא אוכל עפר, או כל מה שהוא אוכל טועם טעם עפר, גם אם יאכל מדעני עולם טעם עפר, או שהגמרא אומרת, אוכל, ולא נחה דעתו עד שיוכל עפר לבסוף. אוקיי. אומר, בואו תראו כמה זה אמיתי. אתם רוצים לראות, אתם שמים לב אומר שהנחש אוכל עפר? שלא טעים לו? אמר, אני אראה לכם איך. שימו לב, הנחש מה עושה? לועס או בולע? בולע. כל השיניים שיש לו זה שיניים שדוחפות פנימה. הוא עושה ככה, אין לו, לנחש אין לסתות. אין לו פה עצמות. בשביל זה תראה נחש כזה דק, יכול לבלוע משהו כזה רחב. למה? הפה שלו נמתח. אתה מסתכל, אתה אומר, יש דג שנקרא דג מחט. מי שמכיר קצת אקווריומים, יש דג שנקרא דג מחט. אתם לא תאמינו לדבר הזה, רבותיי. אתם רואים את האצבע שלי? זה העובי שלו. הוא לקח בחנות דג זהב כזה גודל. הוא אומר לי, מה אתה אומר? זה יבלע את זה? תגיד לי, אני אומר, זה יבלע את זה. למה, קרפיון לא בולע, דג זהב זה קרפיון. אבל לפי הגודל, הוא אומר לי, סתכל. אתם לא מאמינים, רבותיי. כזה עובי. מכה אחת, בום! בוא נראה איפה זה נכנס. כל זה נפתח, אתה לא מאמין. יש בכלל אחד שנקרא ראש נחש, זה בכלל מטורף. הוא בולע דברים, רבותיי, אתם מסתכלים? את היד שלך הוא ייקח. זה בר מינן, משוגע. רבותיי, פילי פלאות, הנחש בולע. הוא אומר, תראה, מי שאוכל ובולע עכשיו, אם תבלע אוכל, אתה נהנה מאחיך או לא? לא. הנחש לא נהנה. הוא אומר, ותראו עוד. איזה יופי. אהבתי את מה שהוא אמר. הוא אומר, תראו עוד. כל בעל חיים, תן לו משהו טעים. הגמרא אומרת, מסכת מגילה, רב חלב אסור משכיח. מה זה אומר? אפילו שמינה אומר לך, תשמע, אני פוצץ. תביא לו משהו טעים? בואי נעשה חלאויית, חבל לך על הזמן. מה אתה אומר? טוב, תביא, נו. מה תביא? אמרת שאתה פוצץ. חלאויית, שוגע.
זה כבד, תביא, תאכל. בעלי חיים גם, תראה אותם, הם לא אוכלים רק כשהם רעבים, הם אוהבים נשנש גם, בולע, ברכת כלב, תראה אותו, יאללה, תביא לו, אוכל, אוכל, חתולים, אוכלים, פילים, אוכלים. נחש אומר, בחיים, בחיים לא תראה, נחש אוכל כשלא רעב, הנחש אוכל פעם בשבועיים, אכבר אחד, תן לו אחרי זה, הוא עוד אכבר מסתובב לידו, הוא חבר שלו, אתה אומר, בואי נה, מה, הם עשו שולם? לא נשמע, לא. זה עד הסעודה הבאה. הוא מסתובב איתו, ישחק איתו. הוא אומר, תאכל בינתיים, תגדל, אני עוד מתי רעב, אני אקח אותך. זה פילי פלאות. אבל נחזור לעניין שלנו, הנחש הזה 7 שנים. אומר, אתה מסופר בחזל, שבא איזה גוי אחד, והלך עשה מחקר, המעבול הזה. מה עשה המחקר? רצה לראות כמה שנים יולד הנחש. הלך, גידל אותו 7 שנים. ואחרי 7 שנים, הוא ראה שוואלה, ילדו, נולד צאצאים. בא לרב, כבוד הרב, יש לי מחקר חדשני, פילי פלאות. אמר לו, מה גילית? מה גילית? מה אתה יכול לגלות? יש לנו תורה. אמר לו, איזה תורה? אתה יכול לדעת? אמר לו, אני, הוא גילית כמה זמן נחש יולד. אמר לו, רגע אחד, תסתכל פה. חורות דף חית. והנחש ל7 שנים. איזה 7 שנים עבדתי בחינם. אני מישהו אמר, חבור בחינם, תבוא אצלי, אני אגיד לך, אבא. מה אתה מגדל נחש? מה אתה נהיית לי זואולוג? תבוא לפה, אני אגיד לך. הכל בתוך התורה שלנו. הכל נמצא בפנים, וכל החוכמות שבעולם הן קטנות ונעלמות ועלובות ומצומצמות, וכל אחד יש לו תזות. זה תזות. הוא אומר כך והוא אומר כך. זה לא אין תזות. יש דברים, יש תורה. ואנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כמה שתחזק את האמונה שלך יותר בבורא יתברך, אתה יותר תהיה דבוק בו יתברך. אתה תאהב אותו. הרמב״ם אומר, התורה מצווה אותנו ואהבת את השם אלוהיך. איך אפשר להגיע לאהבת השם? מה, איך אני אוהב את השם? אומר הרמב״ם, כמה שאדם מסתכל בבוריו המופלאים של הקדוש ברוך הוא. על הגוף שלך, על היצירת מופת הזאת, על המערכות שקיימים בגוף שלך. אתה תתפעל ואתה תגיע להכרה אמיתית בשם יתברך ואתה תגיע לאהבה גדולה. וואו, מה רבו עשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית, אבל ארץ חינניך. אדם אוהב להתפעל ממשהו מושלם. תראו, אנשים, יש אחד מעריץ את הצייר הזה והזה. הוא מעריץ, למה? אדם אוהב שלמות. בואי נה, הוא מצייר? אין דברים כאלה. אתה אוהב צייר? כן. בואי נה, אתה לא מאמין. התמונה שלו, אתה בא לך לגעת בסוס, אתה בא לך לרכב עליו. אבל זה רק ציור. ואתה מתפעל מהצייר הזה, וואו, בואי נה, אני רואה אותו, אני מתעלף. אם ייתן לי חיבוק, אני, וואו, אני כל חש לי מושה. שאל אותך שאלה. לא צייר שצייר ציור בלי חיים. הגמרא אומרת, אין צור כאלוהינו, הגמרא בברכות, אין צייר כאלוהינו. צייר יכול לצייר את דמות על יגבי הקיר, ויכול לתת בנשמה? לא. והקדוש ברוך הוא לא רק שיוצר צורה של אדם שחי על הצורה בתוך צורה. דיינו, אמא, ובתוך הבטן שלה הייתה תינוק, 2 תינוקות, 8, 10. אתה מבין מה שזה? קריש, בתוך הבטן שלה אמא יכולים להיות 300 גיגים. אתה מטורף, אתה יודע מה שזה? מי עשה את כל אלה? מי ברא אלה? אתה מתפעל עם צייר שקשקש כמה צבעים? תסתכל על הבריאה, תפוז זה תפוז, זה לא ציור. מנקו זה מנקו, עגבניה היא עגבניה, חציל סגול, סתכל על היופי, תראה מה הולך כאן, משוגע. אנחנו מטורפים, מה צייר, מה הוא עשה שם? ון גוך, הורידו לו את האוזן, אז הוא נהיה צייר. מורידים את הצירים שלו במיליונים. תפוז, סתכל רק על תפוז אחד עכשיו. ראיתם את התפוז, אמרתי לכם, זה הרבה פעמים, אבל אני כל פעם מתפעל מזה מחדש. אתה אוכל תפוז, הוא אומר, בריאה יש לו, מה אתה עושה? הלו, עצור, עצור שני. ראית את הפלחים? מי סידר את כל הפלחים האלה כל כך יפה, אה? כל תפוז איך מסודר, השתבח שם עולה. קח את הפלח של התפוז. קח אותו. תקלף את הניילון הזה שיש בצדדים. תסתכל כמה בקבוקונים שם הקטנים מסודרים. זה בטמפו שמו את זה? איזה חברה זה היה? אולי זה היה סופר דרינק. לא, אלה עפו מההיסטוריה. אולי זה קוקה קולה? אם חברת קוקה קולה תייצר לי פלח אחד של תפוז, אני נותן להם את כל העולם. אף אחד לא יכול ליצור כזה, כאלה בקבוקונים מנויקים.
שאל הרב שח, למה עשה הקדוש ברוך הוא כל כך הרבה בקבוקונים בתפוז? אמר, היית שם פלח וכולו מלא מיץ. אומר הרב, אחרי זה לא היה בן אדם לחברו. היית נותן מיץ, זה היה משפריץ על כולם. אבל פה, בבקבוקונים שנגסת, הם לבד בפה שלך. השאר עוד לא הגעת אליהם, הם מלאים, הם הבקבוקונים מסודרים. וזה התפוז, וזה הפמלה, וזה השקולית, וזה הלימון. מדויק! מי עשה? מי ברא אלה? צבעים אחרים, טעמים אחרים, איזה יופי! מי זה הבעל הבית כאן? אם אדם היה נולד עם שכל של בן אדם בגיל 20, בום, היה יוצא לבריאה. אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי בכנות, מה הוא היה עושה דבר ראשון שהיה פה נוחת על פני הקרקע? אתם יודעים מה הוא עושה? וואו, מה זה? מי עשה את זה? היה בא אליו איזה מדען? פיצוץ. אני נותן לו כזה פיצוץ, מוריד לו את הפנים. לא יודע, מטומטה, מה פיצוץ? מפגר, תגיד, מי עשה את השם שלו? אילו השמש הייתה טיפה קרובה, הכל נשרף, טיפה רחוקה, טיפה. אבל זה עניין של טיפה, הכל היה קופה. השמש לא רק נותנת אור, היא מבשילה את הפירות. השמש נותנת פוטוסינתזה לכל הצמחים, אם אין שמש צמח לא חי. בעומקי הים, בעומקי הים, רבותיי, כל השוניות האלמוגים, כל האצות, כל מה שגדל שם, פלנקטון, הכל, שזה אוכל של כל בעלי החיים, שמש! בלעדיה הם חיים! העולם מת! האדם אין לו ויטמין די, מת! שמש! מי עושה את זה? מה זה? אור נותן ויטמינים? איך זה הולך פה? פילי אפל האות של השם ינבח. המקום היחידי שיש בו חמצן שאפשר לנשום זה רק פה. שום מקום אחר אין לו. משהו שנראה כזה פשוט. מה? מה הבעיה? תנשום. נשים אותך בחדר שאין חמצן, תעשה כמה שאתה רוצה, נראה מה יקרה לך. אה? מה זה? מה זה אתה עושה? הלו, יש לך פה מערכות, יש לך חלל שמאלי, חלל ימני, זה מכניס חמצן, מחמצן את הדם, זה מוציא את הדם חזרה אחרי שהוא מחומצן, מגיע למוח. בנה, המערכות שלך פה מדויקות מטורף! תעצר את הפעם לחשוב בחיים שלך! אנשים לא רוצים לחשוב, אתם יודעים למה? למה הוא לא רוצה לחשוב? אם הוא יחשוב, אז מחר צריך להניח תפילין, לשמור שבת, עזוב אותי, עדיף לא לחשוב. אל תשאל שאלות שלא תשמע שקרים, אומרים החבר'ה. עזוב. למה אדם לא רוצה לדעת האמת? למה יש מכחישי תורה? מה הבעיה של יושי שריד? הוא כבר מת. מה הבעיה של לפיד? שהוא נכנס למקום דתי, תשים כיפה. עד כאן, עד כאן, עד שגור אותי. תקסים, היו תקסים, אמרו לו, שים כיפה. הוא היה בגרמניה, בתקסים של השואה. הוא לא נכנס לטקס כי ביקשו ממנו לשים כיפה, הוא יצא החוצה. לפיד. אני שואל אתכם שאלה רבותיי, למה? מה אכפת לך? אני מתערב איתכם שהוא נכנס לטקס של נוצרים, אומרים לשים כיפה של נוצרים, או איזה בגד של נוצרים, להיכנס לזה, הכל מה שיגידו לו הוא יעשה. קח אותו לערבים, הכל הוא יעשה. אני יודע את זה בדוד שהוא עושה. מה הבעיה שלך? למה? שם זה לא מחייב. אתה מחייב אותו משהו? רבותיי, כשיצחק רבין המנוח נרצח, היה פה הלוויה שלו, ועשו לו הספדים. הספדים עלק. מי הספיד? אתם יודעים מי הספיד? מלך מצרים. אם הייתם שומעים אותו מספיד, הייתם בטוחים שזה אחד מארגון הערכים. דיבר על אלוקים, דיבר על תכלית האדם, אבל מי ששמע אותו השתגע. דיברו על בורא עולם. כל נציגי המדינות דיברו על בורא עולם. היחידים שלא דיברו על הקדוש ברוך הוא זה האהבלים מהמדינה שלנו. עזר ויצמן, שהיה אז נשיא המדינה. אתם יודעים מה הוא אמר? יצחק, אכלנו דברים טובים, שתינו דברים טובים. רפואה שלמה מן השמיים במהרה. מה, אני סיפרתי לכם לפני כמה זמן, היה אחד כתב בטלוויזיה. כתב בטלוויזיה, מת, כאחד הכתבים הגדולים. רולי דניאל, רולי דניאל קראו לו? רולי דניאל, היה נחשב לאחד מגדולי החור. גדולי החור, גדולים של החור בהשכלה התורנית. אומלל, מת, כלום! מסכן, שהשם ירחם על נשמתו. במה העביר את חייו? גנץ הספיד אותו, אתם יודעים מה הוא אמר לו? רולי! עכשיו אתה שלב, אתה נח, תמזוג לך כוסית של וודקה,
כוסית של ויסקי, תצית לך סיגריה, מישהו פה נפל על הגולגולת. תפגוש את אריק, תשבו, תראו איזה משחק של הפועל טוב ותהנו. זה השפוז בכפייה. זה כבר השפוז בכפייה עם זריקות. תגיד, אתה מאמין בעולם הבא בכלל? מה אתה מדבר עם מי? אתם אומרים שאין כלום. עם מי אתה מדבר? אדון גנץ. עם מי אתה מדבר? עם כלום? ואם אתה מאמין בעולם הבא? בעולם הבא יש הפועל? בטח, רק שאתה הכדור והפועל בועטים בך. יש הפועל. מה זה הפועל? חבר לך על הזמן. תמזוג לך ויסקי, תציג לך סיגריה. מי הוא צריך לציג סיגריה? מציטים אותו עכשיו. תגיד, אתה בסדר? ואתה, אתם מבינים מה קורה פה? אנשים מטורפים על המוח שלהם? איך יכול להיות שמישהו יגלה לי את הסוד הזה, שגוי מדבר אלוקות ויהודי טמבל? טמבל! אתה המקור של העולם, אתה צריך להיות אור לגויים. אין... ידע שור קונהו וחמור רבוס בעליו, אין חמורים בשר, חמורים בשר. ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. מה פירוש עמי לא התבונן? הוא לא רוצה להתבונן. רבותיי גוי, אין לו בעיה להגיד, השם איתנו, זה מחייב אותו? אין לו בעיה להגיד את זה, זה לא מחייב אותו, הוא לא צריך בכלל להניח תפילין. יש לו כולה שבע מצוות בנוח, גם את זה הוא לא שומע. אין לו בעיה. יהודי רבותיי, אם יגיד שם אלוקים, רק חברי כנסת מזכירים, בעזרת השם, ירצה השם, כמה שערה בכנסת. איך הם אומרים בעזרת השם? טוב, תביא. למה? אם הוא יגיד בעזרת השם, ירצה השם, השם יעזור. מחר נניח תפילין. שמור שבת. אני לא בקטע! אם אני אשים כיפה, אני לפיד, מה יגידו עליי? אתם יודעים עד כמה אדם יכול להיות מכחיש? פרשת שבוע שלנו, פרשת נוח. אני רוצה להמחיש לכם עד כמה אדם יכול להיות מטורף. לאן אנשים הגיעו? רבותיי, אתם לא מבינים, אי אפשר לתאר בשכל שלנו הקטן, המזערי הזה, מה זה היה הדור של נוח? מה זה דור המבול? רבותיי, דור המבול זה היו אנשים שהיה להם טוב אינסופי. שפע אינסופי. תוחלת חיים של 900 שנה. אחד אומר לך, בואי נה, לפני 500 שנה, הייתי פה. אוי, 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 רבותיי, 900 שנה. אנשים שאף פעם לא היה להם שום חולי, אין דבר כזה, לא הסתדרות ולא מכבי. אין. אם היית פותח בית מרקחת או בית חולים, היית מת מרעב. אין חולים. כאבי שיניים, אין. כאבי ראש, אין. קורונה, אין. אין! הקורונה רואה את המתה. אתם יודעים איזה גודל האנשים? כל אחד כגובה הרזים גובהו. אמר להם נוח, אני אבוא מבול. אמרו לו, מאיפה יבוא? מהשמיים? אנחנו נסתום את זה עם הידיים שלנו. מהארץ נסתום את זה עם הרגליים שלנו. כמה זמן אתם מקבלים חופש בעבודה היום? אחד לוקח יומיים חופש, וואלה, יצאתי יומיים חופשי, אחר הזמן. כמה? אחד לקח שבוע, חודש, וואו! אתם יודעים כמה זמן לדור המבול היה חופשה? היו זורעים פעם ב-70 שנה, 70 שנה חופש. לאן אתה נוסע? נראה. עוד 70 שנה ניפגש. אתם קולטים מה אני מדבר לכם? מטורף! היה להם טוב אינסופי. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, דור המבול. מתוך שפע שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא, באותו שפע מרדו בו. דור המבול אין להם חלק לעולם הבא. דור המבול רבותיי אמרו לקדוש ברוך הוא ויאמרו לאל סור ממנו, סור ממנו, לך! ודעת דרכיך לא חפצנו. אל תעזור ואל תפריע, אנחנו מסתדרים לבד. רואים מה קורה לבן אדם שמרגיש עליונות וכוח? אני חי שנים רבות, זה נראה כמו נצח, בוא נת 900 שנה. חזק, לא חולה, לא כלום, אברהם אבינו. יעקב אבינו זה הראשון שביקש חולי. אברהם אבינו זה הראשון שביקש זקנה. עד אז בדור המבול רבותיי, בן אדם בן 900 נראה כמוך, בן 16. בן כמה אתה? 900. בוא נדע, ממש לא נראה. אין מה להיראות, אח שלי, אותו דבר. אבא ובן נראים אותו דבר. תראה שתיים, זה בן 16, זה בן 900. מי האבא, מי הבן? אני האבא, בן כמה אתה? 900, ואתה? 15. עושים הורדת ידיים, זה בן 900, מוריד דאו, בן 16. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מטורף. תנסו לחשוב על זה. מתי אנשים עם הרגשה של עליונות, מה אני צריך את השם? מה אני צריך אותו?
אבל נוח מקבל אורכה של 120 שנה לבנות תיבה. נו! תאיר אחד מהם! אחד לא חזר בתשובה. 120 שנה. רש"י אומר בשם חז"ל, והלא הרבה רווח והצלה לפניו ידבר. מה אתה צריך להטריח את נוח מסכן 120 שנה לדפוק מסמרי? מה אתה? השקש ברוך הוא עושה נס, בום! ביום אחד יש תיבה. זה בעיה? ועשה כשברוך הוא אמר 120 שנה, למה? ש120 שנה יהיה זמן להוכיח אותם, חבר'ה. למה, מה אתה עושה? בונה תיבה. בשביל מה תיבה? יהיה מבול. מבול? מה זה מבול? יבוא עם חק את כולה. תעזרו בתשובה. כולם מסתלבטים עליו. ככה, תשתה. חייל, חייל, את המבול הזה. דתי, הטמבל, אתם מאמינים את המשוגע הזה. לך, לך, אבא, לך. לא האמינו לו. לא האמינו לו. רבותיי, דור הפלגה, אתם יודעים למה בנו מגדל? אחד הסברות בחז"ל, למה? הם אמרו אחד ל-1,300 שנה הרקיע מתמוטט. הנה, היה מבול. שימו לב, הרקיע מתמוטט. אז נעשה סמוכות לרקיע, נעשה לזה תומכים, שים פיגומים שלא ייפול לרקיע עוד פעם, לא יהיה עוד פעם מבול. זה מזכיר לכם מישהו? בטח! דור המבול שיש לנו היום. זה לא דור המבול, זה דור המבול. אנחנו נסדר את הבריאה, השמש מזדקנת, נעשה. יש אחד שבמאמרו נברא העולם, ובמאמר אחד ברא את העולם, ובמאמר אחד, בעשר מאמרות ברא את העולם, ובשנייה אחת מוחק הכל. הוא הוריד את המבול. הוא אמר להם שירד מבול. מה לא ראיתם? דור הפלגה, מה אומרים? לא, זה נפל לבד. איך נפל לבד? העולם נברא לבד. רבותיי, זה מזכיר לכם מישהו? מישהו שלא רוצה להכיר את אבא שלו, כי הוא לא רוצה להיות חייב. יותר מזה אומר לכם. שאל אתכם שאלה גדולה. נוח צריך להכניס לתיבה, שימו לב, את כל סוגי, כל סוגי, ללא יוצא מן הכלל, אפילו עלוקה שנמצאת במדגסקר, צריך להביא אותה לתיבה. כל בעל חיים בגלובוס הזה חייב להיות בתיבה. להמשיך את המין של בעלי החיים. שבע באו לנוח מה... טהורות, מהחיה הטהורה, ומהבעלי חיים הטמאים, שניים, שניים, זכר ונקבה. פיל ופילה, דוב ודובה, היפו והיפופה. כולם מגיעים, רבותיי, תורי זוגות. איך נוח הביא אותם? מה, הוא נסע עכשיו בעולם? בוא אלה! אני צריך אתכם לטבעה! אולי הוא גומר 120 שנה, אולי הוא גומר גם עוד 50 מיליון שנה. אתם יודעים מה אומר המדרש? באו אל נוח אל התיבה, באו מעצמם. רבותיי, אתם מתארים לעצמכם? נוח אומר לדור המבול, חבר'ה, מבול מגיע. אחרי זה הוא אומר להם, חבר'ה, יש עיכוב, עוד שבוע. למה השם ממתין למתושלח? היה מתושלח מת, יש לו שבעת ימים של האבל שלו, לא נעים. בזכותו אתם יש לכם עוד שבע ימים אורכה. הנה הוא מתחיל עם המריחות שלו, יאללה. תביא מבול לראות אותך, תביא מבול, יא מבול, איפה מבול? הגיע עוד שבוע, אמר להם, חבר'ה, מחר מבול. בוא נראה, אמרו לה, אתה יודע מה? אם אתה תיכנס לתיבה, אנחנו נשבור לך אותה. רבותיי, זה לא מטומטמים. מה צריך לשבור את התיבה? אתה אומר שלא יבוא מבול. למה אתה רוצה לשבור? אני משוגע, לא נורמלי, נכנס לתיבה, סוגר. מה יש לך בעיה? גג לילד המפגר. מה הבעיה שלך? משוגע, לא נורמלי, סוגר תיבה, מבסוט בפנים, מדמיין לעצמי מבול, ואתם בחוץ חוגגים, מדליקים דיסקו, רוקדים, שותים, משוגע בפנים, מה אכפת לך? אנחנו נשבור לך את התיבה! כל מעשיהם של רשעים זה תמיד פרדוקס. כן, אין עולם הבא! רוני, תשתה ויסקי ותעשן סיגריה! קוקורים קוטרנגול! משהו פה במוח לא עובד, דפקט! אתם יודעים, פעם מישהו ראה את התרנגול של השכן כל בוקר, עושה לו קוקוריקו בארבע בבוקר. שגע אותו, לא נותן לו לישון. הוא מתעורר בארבע מסגר אנחנו היום. צריך לקום בשבע על העבודה. כל היום נדפק לו. יום אחד בא לקח את התרנגול, תלש לו את המוח. בא בלבט, הוא אומר, מה אתה עושה? אמר לו, לא, סיבבתי לו את הראש, כיוונתי אותו לשבע. הוא היה כובן עליו, כיוונתי אותו לשבע. שכאלה צריך לכוון להם את המוח. לעשות איזה סיבוב שם. בבורג, אין שם בורג אפילו. לפחות בורג היה לכוון, אין בורג. אין בורג, אין מה לסובב. הכל תקוע, חלודה. אתה עלול לשבור לך את התיבה, אבל אתה לא מאמין במבול. אתה עלול לשבור אותו. אתם דתיים, אנחנו נרסק אותם. מה אתה רוצה? אתה לא מאמין בזה. אני שואל אתכם שאלה רבותיי, אתה קם בבוקר, תאר לעצמך שאתה מדור המבול ואתה נגד נוח. ואתה קם בבוקר ואתה לא מאמין מה אתה רואה.
זוג דובים, זוג גרנפים, זוג פילים, והכל היפופוטמים, ואתה רואה שיירה, ואתה רואה איילה, אני יודע, תומסון, ואתה רואה ביזונים, ואתה רואה בפלו, איזה צעדה! ולאט לאט זה מתקטן, ואתה רואה כבשים, ואתה רואה איזה, ואתה רואה חיפושיות, ואתה רואה כינים, ואתה רואה... וכולם נכנסים, אפילו שדים נכנסו לטבע. כולם! לזה לבד לא גורם לך לעשות בתשובה, תגיד לי. בוא נה, משהו פה לא נורמלי. נוח בנה טבע, שאלו אותו, בשביל מה זה כל החדרים? אמר להם, זה להיפופוטם, זה להאריה, זה לכלוב, זה, זה. זה אולי בשביל מטומטם ממכם, ייכנס, תשים אותו עם האריה ביחד, אולי מלך השכל. נכנס לך פנימה. יש דבילים בעולם הזה, ויש דיבלים בעולם הזה. אחד שיש לו טיפת שכל, מסתכל. מה הם אמרו? מקרה, מקרה. הוא כישף אותם, הדוס הזה. הוא עשה להם כישוף, אני אומר לך. זה הכל אחיזת עיניים. רבותי, אנשים יכולים לראות ניסים, עפים טילים. רבותי, אנחנו חיים פה בניסים מטורפים. מי שזוכר, לא זוכר כבר איזה מלחמה זאת הייתה, מרוב שיש לנו פה מלחמות, כל רגע יש שם אחר. צוק איתן, עופרת יצוקה, סופגניה עם ריבה. יש לנו פה במדינה הזאת, השתבח שמו לעד בלי סוף. אז מה? אני זוכר, זה לא זוכר איזה מלחמה זאת הייתה. לפני המלחמה, כולם נבואות שחורות, מה יהיה? אחרי שניצחנו, נראה לי זה צוק איתן. מה אמר הכתב המטומטם ברדיו? בבית משוגעים לא הייתי מקבל אותו, שלא יזיק למשוגעים. אתם יודעים מה אמר המטומטם הזה? הוא אמר, פיית המזל הייתה עם חיילנו. בוא תעבור טמבל! מיד, פייה. באתי לעזור לכם חיילים שלי. ולמה היא לא הלכה למחבלים גם לעזור להם? זה פייה דתייה. דפקטים אנשים. הוא לא מאמין בניסים, הוא מאמין בפיות. אז אם אתה כבר מאמין, אתה משהו נורמלי. לא, פייה. אתם מבינים? פייה זה לא חייב להניח תפילין. אלוקים, תפילין, לא, לא, לא! אין, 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 אין. נכון, אין עוד מלבדו, אבל... תראה לטיפש, איך שלמה המלך אומר, אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תסור ריבלתו ממנו. אתם יודעים מה זה? ראיתם פעם עלי ומכתש? יש את הסקנים שעוד נשאר להם, קצת ריפולטיים תמיד שעושים לילה של ליל הברית, מה שנקרא זוהר ברית יצחק, מביאים בסמים, מביאים את המכתש ואת האלי. מרזה. מרזה, הפרסים קוראים לזה אבן, כל אחד יש לו שם, וטק, טק. רבותיי, תכניס את הטמבל הזה בתוך המכתש, תכתוש אותו, אומר שלמה המלך, חזק, יש פירורים כולו, לא תסור ריבלתו ממנו, יישאר אהבל. אהבל נשאר אהבל. איי, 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 אחים שלי, אחים שלי, אחיות, אחים, עם ישראל, בואו נתעורר ונבין. טמבל לא משתנה. אתם זוכרים את יוסי שריד? הצעירים כבר לא יודעים מי זה יוסי שריד, לא יוסי שריד, לא יודעים מה, לא נשאר לו שריד ולא פעלית, לא זוכרים. אבל מי שזוכר מי זה יוסי שריד, הראש של מרץ, שהיה שונא, שונא כל דבר שקשור לקדושה ולדת. זה היה הוא ושולמית אלוני, זה היה וואו וואו וואו. הרב עובדיה אמר אז שולמית אלוני, כשהיא תמות, נעשה יום טוב, נעשה סעודה גדולה. זאת הרשעית הזאת, כך הוא אמר. רוצה לומר לכם, הרשעים של היום, שולמית אלוני לידם הייתה רבנית עם גרביונים. אני אומר לכם, יוסי שריד היה חסיד ברסלב ליד המדרובים של היום. מי? הם לא רואים אותו בכלל. אז העולם לא חייב משתגע, אז לא תגיד מישהו לומד פה לקח. יוסי שריד, הראו לי את זה, ראיתי את זה במחשב, התעלפתי. הביאו אותו בטלוויזיה. הכתב אומר לו, יוסי, מי שלא ראה את זה, אני ממליץ לו לראות את זה, הוא הזדעזע. מה, זה נכון מה שסיפרו עליך? הוא אומר לו, כן, הוא מספר לנו מה קרה. הוא אומר, נסעתי עם אשתי ועם בנותיי לאלת, כמדומני בנותיי, הוא אמר, ולבית מלון ובדרך, הוא אומר שהוא הפסיק לנשום. נהיה לו דום לב והוא מת. באו רופאים, אמבולנס, אמרו מת. הוא אומר, אני הרגשתי שאני כבר איננו. הוא אומר, הנשמה שלי עלתה. הכתב מסתכל עליו ככה, יוסי שריד אומר, הנשמה שלי. הנשמה שלי עלתה, ואני מעל הרכב, ואני רואה את האמבולנס, ואני רואה את הרופאים, ואני רואה את אשתי צורחת ואת הילדים, ואני בשלווה מוחלטת, ואני רואה מלמעלה אור גדול. הכתב נבהל, פחד שכבר יוסי שריד חוזר בתשובה, יוסי, יוסי, זה אתה אומר את זה? אמר לו, כן. כן, זה היה ממש, אומר לו ממש. בדוק? אומר לו בדוק.
רגע יוסי, אז מה, אתה חוזר בתשובה? תשמעו מה הוא ענה לו. תשמעו רבותיי כמה העולם הזה מטורף. השתגעת? אתה לא יודע שזה נגד האידיאולוגיה שלי? אתם מבינים מה זה רשעים? אפילו על פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. הוא רואה את זה. אין לי, אין הקובע חיה, לא דמיונות. הרגשתי איך אני חוזר לגוף. והוא אומר, זה נגד האידיאולוגיה שלי? רשעים על פתחה של גיהנם לא יחזר בתשובה. שנבין. אנשים רוצים רק להכחיש תורה. אתם יודעים למה? כי תורה זה משהו מחייב. לא תראו שילחמו לא באסלאם, ולא בנצרות, ולא בבודהיזם, ולא בכלום. הדבר היחידי שנלחמו בו כל הדורות זה בעם ישראל. ואצלנו, היום זה לא צריך אחרים. העם שלנו, כביכול, הערב רב האלה, נלחמים בנו. כי הם אומרים לקדוש ברוך הוא, סור ממנו ודעת דרכך לא חפצנו. אנחנו לא דתיים. אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים, להיות עם חופשי בארצנו. אנחנו נשיר את שירת התקווה עד תומה, כאשר יבער הגלל עד תומו. אבל בסוף זה גלל. זה מה שנשאר בסוף. כלום. אני לא רוצה למשוך זמן. אני רק רוצה לומר לכם שזה עצוב. שזה ממש עצוב. לראות לאן העולם שלנו הולך זה עצוב. לראות לאן יהודים, לאיזה שדות זרים הולכים לראות, באיזה ספרים אנשים קוראים. אני לפעמים מדבר עם יהודים, מביאים לי שאלות מספרים חיצוניים של גויים, של שונאי ישראל, של מכחישי תורה, של מכחישי כל דבר שבקדושה, ושואלים אותי שאלות מהספרים שלהם. אני מזדעזע, תגיד לי, הטמבל, אתה לא מתבייש, תגיד לי, איפה, ראית פעם גוי שיבוא לך ויביא לך, לבוא לשאל שאלות מהתורה, אתה הולך מביא ראיות נגד התורה שלך? אתה מביא לי את כל הזבל הזה? זה שאלות, זה בדיחה. בשנייה אני אראה לך שזה קשקושים. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, מתחזק, וידע לעצמו. אין עוד מלבדו ואפס זולתו. יש בורא עולם, אחד יחיד מיוחד, אנטו חד ולא בחושבן. אנטו אילאה על כל אילאין, סתימה על כל סתימי, לית מחשבה תפיסה בחכלן. אין שום שכל יכול להשיג בבורא יתברך. חוכמה שלו, זה אין דברים, אין לנו מושג והשגה בקצה, קצה, קצה, אפס, קצה, גבול קשה. כולנו יחד נתחזק בתורה ויראת שמיים, נדבק בתורה, נדבק במצוות, נדבק באבא שלנו. על ידי התורה מתבקים בקדוש ברוך הוא, מאן דקריב לאורייתא קריב לקודש בריך הוא. איך אומר בעל התניא, אמרנו, מחבק במלך. אתה לומד תורה, אתה מחבק את המלך. אתם מגיעים ביום שלישי לשיעור תורה, אתם מחבקים את הקדוש ברוך הוא. השם הציל אותנו מצרות ומשמדות ומכל מיני דברים קשים. יציל אותנו הקדוש ברוך הוא את כל כלל ישראל מהמגפה הנוראה. תן רפואה שלמה לכל החולים. שלח את הקורונה על כל אויבינו ושונאינו ומבקשי רעתנו. בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.